חברים, כאן מוביגאי והלכתי לראות את הסרט הישראלי החדש שגם זכה בפרס אופיר לשחקן המשנה הטוב ביותר, שרוכים, בבימויו של יעקב גולדווסטר. מי שביים בעבר את הסרט אבא גנוב ועוד שלל סרטים ישראלים ידועים. הסרט מספר על גדי, ילד איש עם פיגור קל, חוש הומור מתגלגל ואופטימיות אינסופית. שמותה הפתאומי של אמו מאלץ את גדי לעבור לגור אצל אביב ראובן, שאימנו היה מנותק רוב חייו. ראובן השקוע בבעיות חייו שלו ולא יצר קשר עם בנו יוצא הדופן, רוב חייו ונמנע אם מתים מקשר איתו. אבל האהבה החבויה בין האב לבן נחשפת ומתעצמת במהלך המפגש המחודש ביניהם. את הסרט עצמו ראיתי כבר יחסית מזמן, כבר בהקרנה של טרום בכורה, אבל מצאתי שעכשיו זה הזמן הנכון לבקר את הסרט ולהגיד מה אני חושב עליו. הסרט "שרוחים" הוא סרט מאוד מרגש. אני לא זוכר סרט ישראלי שגרם לי להתרגש וקצת גם להזיל דמעות בצורה כזאת הרבה מאוד זמן. כשקראתי על מאו חשבתי, או עוד סיפור כזה של אבא ובן שצריכים להשלים וזה, אבל לא, הסרט לוקח את הנושא הזה לכיוון שהוא כן בסגנון, אבל עם מאפיינים שעושים אותו ייחודי. הסרט לא מתעסק ביחסים ביניהם, אלא גם בטיפול בגדי שיש לו... מוגבלויות מסוימות, ומה עושים איתו, איך דואגים לו. ואני חושב שאת החלק הזה הם תיארו מאוד טוב ומאוד אמין. כי, וזה פרט קטן עליי, אני התנדבתי בבית איזי שפירא, שזה מקום שיש שם אנשים עם צרכים מיוחדים, ילדים ומבוגרים. אז אני מכיר את הסיטואציות שמוצגות בסרט עם אנשים כאלה, ואני באמת חושב שהסרט הציג את זה מאוד מציאותי, כמו שיצא לי לראות את זה. בהקשר הזה, משהו שמאוד אהבתי בסרט זה מה שהם עשו עם הדמות של גדי, האיש בעל, האיש יד בעל הצרכים המיוחדים. זה, הסרט לא גרם לי לרחם עליו. לא מרחמים בדרמה והרגש בסרט. נכון, יש לגדי קושי הבנה, אבל עדיין, וזה משהו שאני חושב שהם עשו את זה מאוד ריאליסטי, עדיין הוא מבין דברים מסוימים. הוא גם די חכם, יש לו מודעות לסביבה. והאנשים האלה הם לא, הם לא סתם כאלה לא חכמים. יש להם מודעות והם כן מבינים דברים. והסרט לא הציג אותו סתם בתור איזה מסכן כזה. ובאמת, גדי היה יכול להיות פשוט סתם דמות כזאתי של המסכן הזה עם הצחירים המיוחדים שראינו אותם כבר בכל מקום. ואני מאוד מעריך את היוצרים של הסרט שהם בחרו לא לעשות את זה. ובסופו של דבר הרגש לא בא מזה, אלא הוא בא מהחלק הטוב ביותר בסרט. והחלק הזה הוא בלי ספק מערכת היחסים בין ראובן, האבא לבן שלו, עם הצרכים המיוחדים, גדי, ואיך מערכת היחסים ביניהם רק הולכת ומתפתחת במהלך הסרט. באמת, הסרט מאוד ריגש אותי, המון פעמים, והזלתי דמעה לא פעם. הרבה מזה בזכות שני השחקנים הראשיים. ואיך שהתסריט כתוב. דובה לגליקמן משחק את ראובן, אבא של גדי, ואני לא מגזים, זה התפקיד הכי טוב של גליקמן שאי פעם יצא לי לראות. כולנו מכירים אותו בתור איש מאוד מצחיק, נגיד מזהו זה או, או שאול, אבל פה הוא לא מצחיק, בקטע טוב, הוא לא אמור להיות מצחיק. הוא מאוד אנושי פה, אתה אף פעם לא מרגיש אליו איבה בגלל דברים שהוא עשה פעם, ובמהלך הסרט הוא גרם לי לא פעם להזיל דמעה. לראות אותו מתפתח עם מערכת היחסים הזאת, שבהתחלה הוא, הוא לא ממש רוצה קשר עם גדי, אבל במהלך הסרט הוא מתחיל להבין כמה באמת הוא אוהב אותו, וזה באמת היה מאוד מרגש לראות. וזה גם בזכות המשחק של גליקמן, וזה גם בזכות איך שהדמות הייתה כתובה. ובלי ספק לגליקמן מאוד הגיע לקבל את פרס אופיר על התפקיד שלו פה בסרט. וגם לבוא קמחי שהיה מועמד על התפקיד שלו בסרט הזה לפרס אופיר לשחקן הטוב ביותר. שהוא משחק בסרט את גדי, הוא עושה עבודה פשוט מעולה. זה מדהים איך שהוא מצליח לחכות אדם כזה, והוא עושה את זה מאוד מאוד אמין. לפעמים אם מנסים לחכות אדם בעל צרכים מיוחדים, זה יכול להיראות מוזר או מגוחך או לפעמים קצת פוגעני, אבל הוא הצליח לעשות את זה ממש טוב. והנה עובדה מעניינת, כדי להתכונן לתפקיד קמחי גר יומיים במקום, במקום כזה לאנשים בעלי צרכים מיוחדים והוא גם בילה עם הבן של גולד וסטר שהוא בעל צרכים מיוחדים והוא ממש למד איך הם מתנהגים, איך הם מגיבים וכל ההשקעה הזאת שהוא נתן מרגישים אותה מאוד על המסך. כמו כן יש לו גם כימיה מעולה עם דובה לגליקמן, הם ממש מעביר את זה שהוא בעצם הבן שלו והוא לפעמים יכול להתנהג כאילו הוא אוהב אותו לפעמים הוא כועס עליו כזה הוא אופנון כזה כמו שהאנשים האלה בעצם והוא עושה את זה באמת ממש ממש טוב וכמו שאמרתי מערכת היחסים בין ראובן לגדי זה מה שעושה את כל הסרט הזה זה מה שהופך אותו לכל כך מוצלח ולכל כך מרגש ויפה. וגם יתר הקאסט, הכוללת אבלין הגואל, יפית אסולין, אלי אלטוניו ודרור קרן, עושים כל אחד מהם עבודה מאוד טובה בתפקידים שהם במיוחד אבלין הגואל בתור העובדת הסוציאלית של גדי, אבל הם אף פעם לא מאפילים על המרכז של הסרט. הם תמיד נשארים בתפקידים שהם, שהם עושים אותם מאוד טוב, אבל אף פעם הסרט לא שוכח שמרכז הסרט זה היחסים בין ראובן לגדי. כמו כן, הסרט גם זורם בצורה מאוד טובה, ויש בו לא מעט רגעים דרמטיים ומאוד מאוד יפים ומאוד מרגישים, כמו שאמרתי, שגרמו לי לא פעם להזיל דמעה, וגם הבימוי המעולה של גולד וסטר עוזר מאוד לאווירה הכללית של הסרט. לסיכום, שרוכים הוא סרט מאוד יפה ומרגש. הוא מצליח להביא רגש ודרמה למסך בצורה שהיא ממש לא קלישאתית. עם משחק טוב, תסריט מהודק, סיפור שהוא פשוט יפה ומאוד רלוונטי גם להיום. תוסיפו לזה גם את הבימוי המעולה של גולד וסטר, שמאוד תורם לאווירה, כמו שאמרתי, ותקבלו סרט דרמה מוצלח, תוצרת כחול לבן. ציון סופי לסרט חמישה אקדחונים מתוך חמש. עד כאן מוביגיי, מקווה שנהנתם. אם אהבתם תכעצו <עד> על <עד> לייק ואל תשכחו להירשם לערוץ ולחוץ על הפעמון הקטן ליד כפתור הסובסקרייב כדי להיות מותקנים על כל סרטון שאעשה בעתיד. תכתבוי בתגובה על סרטון מה אתם חושבים על הסרט, אם הלכתם לראות אותו, האם אתם בכלל מתכוונים לראות אותו, או האם אתם רואים בכלל סרטים ישראלים? אני הייתי מוביגיי, ונתראה בפעם הבאה. ביי! תתרגל לכל השטויות שלו. היית טוחן אותה אבא? טוחן. איפה שמעת את זה? מידיע דעה. סוד כמוס לפרה ולסוס. מה? מה? אבל תן לי נוג השתגעת?